מתמודדים עם התאווה הזאת? אגב, מה מסתתר מאחוריה? מה שמסתתר מאחוריה זה בערך כך, ואגב, עם העיקרון הזה אני מאוד מזדהה. ושמע, אני את מה שהקדוש ברוך הוא אמר, מוכן לעשות, חייב לעשות ורוצה לעשות. מה שאנשים אומרים, אז ככה, מה שאנשים אומרים לא מחייב אפילו אותם. והם כבר מתו, ככה הם לא יכולים לאיים עליי, אבל פתאום זה חייב אותי. זאת אומרת, הרעיון בתוך כל בליל השאלות הללו מסתתר עיקרון אמיתי. אנחנו היהודים קוראים ומשתחווים ומודים רק לפני מלך מלכי המלכים, לא להבל ולא לריק ולא לאל לא יושיע. כלומר, הטענה של האנשים הללו מבוססת לכאורה על תפילת עלינו לשמע. אם תוכיח לי שהתורה שבעל פה ניתנה משמיים, אני אתייחס אליה כמו לתורה שבכתב. אבל כל עוד אמר רבי מאיר כך, יש לי המון כבוד לדת, בטח לרבנים גדולים, אבל מכאן ועד להנדס את החיים על פי ההוראות שלהם, במתות אבימה. איך מתמודדים עם התלמוד? אז תראו, אני לצורך העניין, אני רוצה לעשות לכם סימולציה. אני מוכן לאמץ את הגישה. למה אני מוכן לאמץ את הגישה? כי אני רוצה להראות לשואל שהוא לא מאמין למה שהוא אומר. אני לא עונה לו. אתה בעצמך לא פועל על פי העיקרון שאתה קובע. אז מה אתה רוצה ממנו? ואיך עושים את זה? בצורה מאוד פשוטה. אני אומר, שמע, אתה, רק מה שכתוב בתורה שבכתב, קדימה, אני איתך. בוא נחליט שמהיום, אנחנו קראים, כן? אנחנו נחליט שאנחנו עושים רק מה שכתוב בתורה שבכתב. למה זה מה שהקדוש ברוך הוא נתן למשה? זה עבר מדור לדור, את זה אנחנו נקיים. והנה, אתה רואה גם שהתימנים חזרו לארץ, הספרדים חזרו לארץ, והאשכנזים חזרו לארץ, וספר התורה הוא כמעט אותו דבר, למעט כמה הבדלים בין חסרות ויתרות, אבל אתה רואה שאין מחלוקת. אין מחלוקת מתי חי משה רבנו. אין. כולם יודעים. בתורה שבעל פה אין דף אחד שאין בו מחלוקות. אם אין שלושה דפים בתלמוד שלא מובאים שם אביי ורבא, ואביי ורבא בדרך כלל חולקים, אז תהיו סמוכים ובטוחים שבכל שלושה דפים תפגשו מחלוקת. יש לי חדשות בשבילכם. בכל עמוד תפגשו. יש פרק משניות אחד שאין בו מחלוקות, ולכן אומרים אותו לפני התפילה. איזה הוא מקומן של אזרחים? להרבות שלום בישראל. אני מוכן לזרום, אני מוכן ללכת על זה. בוא נחליט שעושים רק מה שכתוב בתורה שלה. איך כמה היה קטנה? הקדוש ברוך הוא שאתה אומר שנתן לנו את הספר, הוא רוצה שנקיים את התורה? מה לדעתך? בוודאי, אם לא היה רוצה, לא היה נותן אותה. תגיד, והוא גם אומר מה יקרה אם לא נקיים אותה? אומר, לא נעים להגיד, אבל דברים חמורים כתוב שם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רוצה שנקיים, מאוד רוצה שנקיים את התורה. הבעיה היא שהוא כתב אותה בצורה כזאת שאי אפשר להבין ממנה שום דבר. אין מצווה אחת בתורה, אחת, תבדקו אותי, אחת, שיש אפשרות להבין איך מקיימים אותה ברמה המעשית בלי פירוש. אם אתם מכירים, אתם מוזמנים להגיד. מצווה אחת. לא תרצח? חשבתי שתלך על משהו יותר מקורי. מילה. אתה גם מטפל במילה, כן. לגבי לא תרצח, אני הייתי מבקש לשאול אותך שאלה. תגיד לי, אתה רק תפעם יתוש? יש נניח. תגיד, אתה כבר עכשיו צריך, תגיד, אתה חשבת שהילדים שלו לא יראו אותו יותר כשעשית את זה? לא, זה לא עניין אותך. אתה רצחת. למה כשהורגים יתוש זה להרוג וכשהורגים בן אדם זה לרצוח? חוץ מזה, תגיד לי, מה דינו של הבא להורגך? השכם להורגו. איפה זה כתוב? זה לא כתוב. כתוב אם במחתרת ימצא הגנב דמים לו. לך תסביר את זה עכשיו, אבל בלי פירושים. רק מה שכתוב. כלומר, אפילו הצו המוסרי לא תרצח. אינו ניתן ליישום מעשי. אפשר להחליט מה אנחנו מבינים, אבל מה שאנחנו מבינים זה אולי לא מה שהקדוש ברוך הוא מבין. הוא רוצה שנקיים את לא תרצח בצורה אחרת, ואכן חז"ל אומרים לא תרצח, לא בכל מקרה. תמחה את זכר עמלק, מחשבה לא תחיה, ארבע מיתות בית דין. יש קריטריונים, יש החרגות, יש יוצאים מן הכלל. לגבי ברית מילה, אני חושב שזו דוגמה מצוינת. בוא נניח שקראי רוצה לעשות ברית מילה. אז הוא פותח את ספר התורה, כפי שאמר ענן בן דוד, שהיה מייסד הקראות בשנת 750 לספירה, היה חי בתקופת רבי יהודה גאון, והוא אמר, חפישו באורייתא שפיר, זאת אומרת, תפעילו את הראש ותבינו את אלוהים. אל
תיתנו לרבנים לבלבל אתכם. אנחנו לא זקוקים למתווכים. טענה פופוליסטית, היום היא מאוד מקובלת. אז הוא יושב ואומר, אוקיי, ברית יצחק, קוראים זוהר, ואחרי זה יושבים לדון איפה עושים את הברית מחר בבוקר. לא באיזה מקום, אלא בגוף, איכן נעשה הברית. אז ככה, מחפשים בספר התורה ומגלים שיש כמה מקומות שהמילה עורלה מופיעה, שהרי כתוב, כתוב בתורה, וביום השמיני ימול בשר עורלתו. אז צריך למול את הבשר, למול את העורלה מן הבשר, כלומר לגלות את עורלת הבשר. עכשיו, איפה יש עורלה בבשר? אז בחומש שמות כתוב שמשה ערל שפתיים. ומכאן אנחנו למעידים, כיוון ששפתיים זה בשר, ומכיוון שצריך למול את הבשר, אז אנחנו עושים זרע שווה ומורידים את השפה. איזו, עליונה תחתונה? תלוי. יש כאלה מחמירים, מורידים את שתיהם, אבל זה פחות או יותר, זו אפשרות אחת. אבל יש אנשים שהחזות מאוד חשובה להם, אז הם ילכו על הפרופיל, כי ערלה אוזנם. זה פחות נראה. עכשיו, אם אתה באמת קראי חרדי, לא כזה מין דתי לייט כזה, חרדי קראי, אז אתה לוקח את התינוח, בבית אי אפשר לעשות ברית מילה, צריך אותו בית חולים, ניתוח לב פתוח, שנאמר ומלטם את עורלת לב אבכם. אתה לא באמת מתכוון ללכת על זה, נכון? אגב, אם אתה עושה רק את מה שכתוב בתורה, אם אתה לא תדע איפה להיות בכניסת שבת, אתה תהיה בבעיה. כי למשל אם אדם חוץ מכותכם נכנס לחדר השירותים בכניסת שבת, הוא יאלץ לבלות שם עד סוף השבת, שנאמר על יצא איש ממקומו ביום השבת. זכוך ואיכלולה. אין בתורה מצווה אחת שאפשר להבין איך לקיים אותה בלי תורה שבעל פה. אני אגיד לכם יותר מזה, לא רק מצווה, גם לקרוא בתורה אי אפשר בלי תורה שבעל פה. שנאמר, אישה כי תזריע וילדה זכר, ותמאה שבעת ימים כמי נידת תבותה תתמה. ושלושים יום ושלושת ימים, זה שם, בדמי טהורה. כלומר, זה שבעה ימים של נידה, ועוד 33 יום של דמי טהרה. ואם נקבה תלת, אז היהדות הקדימה את התקופה שלנו, יש אפליה מתקנת, אם נקבה תלת ותמאה שבועיים כנידתה. ו-60 יום וששת ימים תשב בדמי טהורה. אז על זכר זה שבוע, על נקבה זה שבועיים, ו-33 לטהרה לזכר, ו-66 לנקבה. אני חושב בהקטנה, התורה לא מנוקדת, נכון? ותמאה שבועיים או 70, איך קוראים את זה? זה אותם אותיות, שין בית עין י' מן. אז תלוי, אם אתה בית הלל, אתה תגיד שבועיים. אם אתה בית שמאי, אתה תגיד 70, אז יש בעיה קטנה. אם הכוונה 70 ואתה אומר שבועיים, אתה מחייב אותם כרת. אם אתה אומר שבועיים ואתה מעריך ל-70, אתה שופך דמים. כי מי שעושה אישה על בעלה הוא שופך דמים. אז מה עושים? בתורה נאמר לא תעשה כל מלאכה, ואנחנו קיבלנו על עצמנו באמונה שלמה בחינת נעשה ונשמע לקראת מתן תורה לא לעשות מלאכות בשבת. יש שאלה קטנה טכנית, מהי מלאכה? למשל לנשום זו מלאכה? למשל ללמוד תורה זו מלאכה? צריך לדעת, מי שמנסה להבין את התורה שנכתב בלי תורה שבעל פה, אם הוא אדם רציני, הוא יניח את הספר בארון וירים ידיים.